אז גם היום נדבר על ספירת העומר. זה דברים שמשיקים למה שדיברנו בשבוע שעבר, אבל מכיוון אחר לגמרי. בתורה כתוב, וספרתם לכם ממחרת השבת, מיום אביאכם את עומר התנופה, שבע שבתות תמימות תהיינה. וצריך לשים לב שיש כאן שתי הערות שהן לא ברורות כל כך. וספרתם לכם ממחרת השבת. אנחנו יודעים שספירת העומר מתחילה ביום תזיין בניסן, ביום ה-16 לחודש ניסן. התורה לא כותבת תאריך ממחרת השבת, ממחרת יום. תכתוב מאיזה יום להתחיל. הכי פשוט. הכי פשוט והכי קל. מה ההדגשה הזאת ממחרת השבת? זאת אומרת, יש כאן איזשהו משהו שזה אחרי זה מתחיל זה. מה פה ההדגשה? דבר נוסף, הספירה היא מיום אביאכם את עומר התנופה. אנחנו סופרים ימים בין פסח לבין חג השבועות. בתורה כתוב שהספירה היא ספירה של העומר. מיום אביאכם את עומר התנופה צריכים לספור. ובאמת ככה אנחנו סופרים. היום כך וכך ימים בעומר, לעומר. אנחנו סופרים את הימים של העומר. העומר זה מצווה, יש מצווה להקריב קורבן העומר. מתי? יום אחרי פסח. היינו ביום א' דחול המועד פסח, מקריבים את העומר. יש מצווה של פסח, יש מצווה של עומר, יש מצווה של חג השבועות, ויש מצווה לספור בין לבין. אבל הספירה היא מתייחסת אל העומר. הספירה היא מיום אביאכם את עומר התנופה. צריך לדבר על זה. אמר רבי יוחנן, לעולם אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך. שעל ידי מצוות העומר זכה אברהם לרש את ארץ כנען. זה שכתוב בתורה, ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך, את כל ארץ כנען לאחוזת עולם. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, אבינו, אני נותן לך את ארץ כנען, ואתה את בריתי תשמור. אומרים חז"ל במדרש, איך תקבל את ארץ כנען? על מנת שאת בריתי תשמור. תשמור את הברית, תקבל את הארץ. הפרשה מדברת שם על ברית מילה. זה הברית מילה שאברהם מצטווה עליה. אומרים חז"ל, ואיזה ברית? זה ברית העומר. את ארץ ישראל אנחנו מקבלים בזכות ברית העומר. מה קשור עכשיו מצוות הקרבת העומר לבין ארץ ישראל? אבל ארץ ישראל היא בזכות ברית העומר. המהר"ל, הוא מזכיר, הוא קושר גם כן את הדברים האלה. אנחנו יודעים ביום י' ג' בניסן, עשה פלפור, הוא הגורל. זה היה ממש בערב פסח. והיו שלושה ימי צום. יצאה הגזרה, ומרדכי סיפר לאסתר, ואסתר אמרה, צומו עליי, אל תאכלו ואל תשתו שלושה ימים. וזה היה י' ת' ו' ת' ז'. יש שיטה שזה היה י' ג' י' ת' ו'. שלושה ימי צום. ביום השלישי, מגיעה אסתר ועושה משתה לאחשוורוש, ואומרת לו, אני רוצה שגם מחר תבוא למשתה, משתה ועוד משתה. בלילה הוא בין שני המשתאות האלה, נדדה שנת המלך, ואז הוא קורא לאמן, אומר לו, לך קח את הלבוש, תסוס, תעשה כן למרדכי היהודי. למחרת המשתה, המן נופל על המיטה אשר אסתר עליה, אחשוורוש חוזר מגינת הביתן ואומר, אגם לכבוש את המלכה עמי בבית, ואז אומר לו חרבונה אחד מן הסריסים, מנגע מעץ אשר עשה המן לתלות את מרדכי, עומד בחזר. ואומר אחשוורוש, תלו עליו, והמן נתלה. המן נתלה בתזיין בניסן. אומר המהר"ל שהמן נתלה ביום הבאת העומר. באמת, לפי החשבון זה ככה יוצא. א' דחול המועד פסח, נתלה המן. ובאמת, בפיוט שאומרים בסליחות של, אצל האשכנזים יש סליחות בתענית אסתר, אז בפיוט מופיע שם המשפט, לשבות המן ממחרת, המין העץ קונדס. כאן עושה הפייטן, מחבר פה כמה דברים. לשבות המן ממחרת. ממחרת הפסח,
השביטו את המן, תלו את המן. וכאן הוא לוקח לשון מושאלת. מאיפה הלשון הזו מושאלת? זה פסוק. זה פסוק ביהושע. וישבות המן עם אחרת באוכלם מעבור הארץ. המן, עם ישראל אכל את המן עד פסח. למחרת הפסח, באלף דחול המועד, פסק המן. אז כתוב בתורה, וישבות המן ממחרת. אז הוא מלקח הפייטן את הפסוק הזה, וישבות המן, ועושה מזה להשבית את המן. יש המן האיש, ויש את המן שאכלו. אז הוא לוקח את הפסוק, לשבות המן ממחרת, אז הוא אומר, לשבות המן ממחרת, שישביתו את המן. לשבות המן ממחרת, המין העץ קונדס, תחת הנעצוץ יעלה בראש, ותחת הסרפד יעלה הדס, הדס זה הדסה. במקום המן, יש את אסתר המלכה. ככה בפיוט. אז גם הפיוט מזכיר את זה שהמן נתלה, מתי? ביום הבאת העומר, במחרת הפסח. ופה אנחנו בעצם מתוודעים לעוד נקודה, שבאמת לא רק המן נתלה ביום הבאת העומר, גם המן פסק ביום הבאת העומר. עד אז אכלו מן. מיום הבאת העומר יותר לא היה מן כשנכנסו לארץ ישראל. אלא מה הם אכלו? אכלו לאכול את התבואה של ארץ ישראל. וזה הסדר עולם. רבא אומר שיום שמת בו משה, נסתלקו גם הבאר, גם המן וגם הענני הכבוד, הכל הסתלק בזין באדר. אבל מן יותר לא ירד מיום פטירתו של משה. אבל המן שהיה להם לא נגמר להם מהכלים בבית. היה כלי, כמה שאכלו זה לא נגמר. עד למחרת הפסח. מזין באדר עד הפסח הם המשיכו לאכול את המן. וישבות המן ממחרת באוכלם מעבור הארץ. זה היה במוצאי פסח. אז אנחנו מוצאים שיום הקרבת העומר בו תלו את המן. וגם בו פסק המן. המן שאכלו במדבר פסק. רבי לוי אמר, היא שעמדה להם בימי המן, אותו מדרש שקראתי לכם מקודם, שארץ ישראל היא בזכות מצוות הבאת העומר, ברית העומר. אותו מדרש אומר עוד דעה אחת. רבי לוי אמר, היא שעמדה להם בימי המן, המן גזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. כיוון שראה מרדכי את המן בא כנגדו והסוס בידו. בלילה ההוא נדדה שנת המלך, המן מגיע ואומר לו מה לעשות באיש אשר המלך חפץ בעיקרו. המן חשב שמדובר עליו, אז הוא אמר, קחו סוס שרחב עליו המלך, ובגדים של המלך לבש, וכתר מלכות בראשו, ויקחו אותו ברחובות העיר, ואמרו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ בעיקרו. אמר לו אחשוורוש, מצוין, קח את הלבוש ואת הסוס ותעשה כן למרדכי היהודי. אז מרדכי נאלץ, אז המן נאלץ לעשות את זה למרדכי. בלילה הוא מגיע אל מרדכי, אומר המדרש. כשמרדכי ראה אותו מגיע עם הסוס והלבוש, אמר, דומה אני שאין רשע זה בא אליי, אלא לאורגני. הוא הגיע להרוג אותי. והיו, אני כאן, זה בארמית כתוב, אני מתרגם את זה ישר לעברית. והיו תלמידיו יושבים ולומדים לפניו. בלילה אותו לילה התלמידים ישבו ולמדו ביחד עם הרב מרדכי. אמר להם, עמדו וברכו שמה תחוו בגחלתי. אז מרדכי אמר לתלמידים, מהר תברכו. אמרו לו, בן למיטה, בן לחיים, אנחנו עמך, אנחנו לא נעזוב אותך, אנחנו נשארים איתך. מה עשה? נתעטף בתליתו ועמד בתפילה לפני הקדוש ברוך הוא, ותלמידיו יושבים והמשיכו ללמוד. הישיבה המשיכה כסדרה, אבל מרדכי התעטף בתלית והתחיל להתפלל. הגיע המן, אמר להם, לתלמידים, במה אתם עוסקים? מה אתם לומדים עכשיו? אמרו לו, במצוות העומר שהיו ישראל מקריבים במקדש ביום הזה. זה היה הלילה של תזיין בניסן, מוצאי חג הראשון של פסח, בלילה ההוא. אז אמרו לו, אנחנו לומדים עכשיו את הענייני דיומה. ענייני דיומה זה מצוות הקרבת העומר. אמר להם, העומר הזה, ממה הוא היה עשוי? מזהב או מכסף? אמרו לו, לא זהב ולא כסף, אלא מסעורין, עשירית עייפה, כמות קטנה, כמות מאכל של אדם ליום. אמר להם, קומו, ניצחו עשרת שלכם, עשירית עייפה, את עשרת אלפים כיכר כסף שלי.
אני באתי לאחשוורוש עם 10,000, שלשום, 10,000 כעיקר כסף, אשכול על ידי עושי המלאכה, כדי לקנות אתכם, כדי להשמיד, להרוג ולאבד, והקערה עכשיו מתהפכת. מה ניצח את 10,000 כעיקר שלי? עשירית היפה שלכם. למה חז"ל מספרים לנו מה המן אמר? ממתי אנחנו לומדים תורה ולומדים מה הרשעים האלה מדברים? רשע מדבר, מה זה מעניין? אמר, אמר. מכיוון שפה המן אמר דבר נכון. בדבר הזה, אז מרדכי זה מורנו ורבינו. המן מלמד דבר תורה גדול. תפס את הנקודה. מה ניצח אותו? מצוות הקרבת העורב. אמר רבי לוי, היא שעמדה להם בימי המן, אותה מצוות העומר, בימי המן, בזכות מה ניצלו עם ישראל, מצוות העומר. איך אומרים, תודו שכשאומרים לבן אדם, בוא, זרוק לי כמה מצוות שאתה זוכר ככה מהראש ישר. אנשים יגידו כל מיני מצוות, שבת, לא יודע, תורה. אף אחד לא יגיד עכשיו מצוות העומר. לא, אנחנו לא קולטים את זה כזה איזושהי מצווה כזאת. אבל ארץ ישראל, בזכות העומר. מהגזרה של המן ניצלו בזכות העומר. מה יש בעומר הזה? אמר רבי ינאי, בנוהג שבעולם אדם לוקח ליטרה אחת של בשר מן השוק, כמה יגיעות הוא יגיע, כמה צער הוא מצטער, עד שבשלה. בן אדם בשביל לאכול חתיכת בשר, אז קודם כל הוא צריך ללמוד מקצוע. גמר ללמוד מקצוע, הוא צריך עכשיו למצוא עבודה. מצא עבודה, צריך לעבוד. עבד יקבל משכורת. עם המשכורת, עכשיו צריכים לחפש חנות, שוחט, בשר. ייקח את הבשר, יביא אותו הביתה, יפשיר אותו, יבשל, יכין. הנשמה יוצאת, כמה עבודה יש בשביל להגיע לחתיכת בשר בצלחת. המון עבודה. והבריות, בני אדם, ישנים על מיטותיהם, והקדוש ברוך הוא משיב רוחות ומעלה עננים ומגדל צמחים ומדשן את הפירות. אדם הולך בשדה, רואה תפוח, כותף ואוכל. העץ כל שנה מניב פירות. אדם יש לו עץ בחצר. זהו, כל שנה מוציא פירות, כל שנה מוציא פירות. בשביל שיצא פרי, אתם יודעים איזה מחזור טבע מסובך צריך להיות? שירד גשם, ושיהיה מספיק שמש, ושיהיה חמצן, ודו תחמוץ את הפחמן, זה ליום, זה ללילה. האדמה צריכה לדשן את העץ, לתת לו חומרי תזונה. עולם שלם כדי שיצא תפוח. אדם מגיע, כותב, אוכל תפוח. והבריות ישנים על מיטותיהם, והקדוש ברוך הוא משיב רוחות ומעלה עננים ומגדל צמחים ומדשן את הפירות, ונותנים לו אלא שכר העומר. אדם בשביל חתיכת בשר, כמה הוא משלם, כמה הוא משלם, עובד ותורח. אדם אוכל תפוח, שום דבר, כלום ושום דבר. מה צריך להביא תמורת כל התבואה היפה שיש לנו? מביאים עומר. כי תבואו אל הארץ וקצרתם את קצירה, ועבדתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן. תביא לי עומר, חתיכת עומר קטנה. מה זה עומר? עומר זה יחידת קיום של יום. והעומר עשירית היפה הוא. זה, כן, אנחנו מוצאים את זה על המן. המן היה יורד כל יום, כל אדם היה לוקח לעצמו. כמה היה לוקח? עומר לגולגולת. הכמות של מן ליום זה עומר. עומר זה יחידת קיום של אדם ליום. מכאן אמרו, כך אומרת הגמרא, האוכל כמידה זו, הרי זה בריא. מי שאוכל עומר ביום, זה מראה שהוא בריא ומבורך. יתר על כן רעבתן. מי שאוכל יותר מזה, זה רעבתנות, זה לא, הגוף לא צריך את זה. פחות מכאן מקולקל במאב. פחות מזה, זה לא טוב למערכת העיכול של הבן אדם. כמות אדם ביום זה עומר, זה לא הרבה. יחידת קיום של אדם ליום, את זה כל עם ישראל מביא עומר אחד, ואת זה נותנים לבורא עולם. עד אז לא אוכלים מהתבואה. כל התבואה שגדלה בסוף החורף, אפשר לקצור אותה, מה שרוצים, אבל לא לאכול מזה. אסור לאכול עד שיקריבו מן העומר. מקריבים את העומר, ומאז מותר לאכול מהתבואה החדשה. מה בעצם באים פה להראות כשמביאים את העומר? כשבן אדם מגיע, כן, ועובד, ותורח, ומגדל צמחים, והשדות שלו מלאים תבואה, בלי עין הרע, שמח וטוב לב. הוא מגיע וקוצר, סוף סוף הוא מביא את זה אליו הביתה, הדבר הראשון שבא לו לעשות זה לאכול את זה, הוא אומר לו, מה הבעילות? הוא אומר, כמה עבדתי, כמה טרחתי, כמה עשיתי. אני ואני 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 ואני, אני רוצה לאכול את זה. מתלהב.
מגיע אדם ואומר, רגע, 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 לפני שאני אוכל, קודם כל, איך זה צמח? בזכות מה זה צמח? כל מה שיש כאן, נכון, אני גם עבדתי, אבל זה, כל זה חסד הבורא. בורא עולם מצמיח, מדשן, מוריד גשמים, נותן אדמה, נותן תבואה. זה הכל הקדוש ברוך הוא. אז לפני שאדם לוקח לעצמו, והבאתם את ראשית קצריכם על הכהן, הוא לוקח את הקצת הראשון, נותן את זה לקדוש ברוך הוא. במעשה הקטן הזה בעצם מה הוא מכריז, מה הוא אומר? הוא מודה קבל עם ועולם, שכל מה שיש פה זה לא אני, כל מה שיש פה זה הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא צריך הרבה, הוא צריך רק את ההודעה הזו. אז כל עם ישראל נותנים עומר אחד, מאכל של אדם אחד, מביאים לבית המקדש. זה משהו מאוד מאוד סמלי, אבל הדבר הקטן הסמלי הזה, הוא נושא, הוא תמון בחובו, משמעות ענקית, שעם ישראל עומדים ומצהירים שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא, זה הכל הוא, זה לא אנחנו. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. העולם הוא כולו, הוא נתן לנו כדי שנאכל פה ונהנה ושיהיה לנו הכל. זה ברור למה נתן את זה בשבילנו. אבל הוא נתן לנו את זה כדי שקודם כל אבל נודה לו שהוא נתן לנו. הבאת מצוות, מצוות הבאת העומר, היא בעצם את זה היא אומרת. אני נותן משהו קטן, סמלי, אבל פה אני אומר, אני לא נוגע בכלום לפני שקודם כל אני מודה הכל של בורא עולם. הוא עשה את הכל. וזה הנתינה של העומר. בעצם בנתינת העומר אנחנו כביכול אומרים את הפסוק בתהילים, נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו. קדוש ברוך הוא זן ומפרנס ומיטיב, הוא נותן הכל. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חסדו, או פותח את ידיך, הוא משביע לכל חי רצון, כל מה שיש כאן בבריאה, כל מה שיש כאן בבריאה, הכל ברצונו של בורא עולם. כשאנחנו מבינים שכל מה שיש בבריאה זה ברצונו של בורא עולם, אז אומרת לנו התורה על מצוות העומר ביטוי, והניף את העומר לפני השם, לרצונכם ממחרת השבת יניפנו הכהן. לרצונכם. ברגע שהאדם כן מגיע מרצונו, מכיר בכך, שפותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, הכל ברצונו של הבורא, עכשיו הכל שלך. אם אתם זוכרים, בשבוע שעבר דיברנו על הנושא של הברכה, שזה בדיוק אותו הדבר. ברכה על כל דבר לפני שאוכלים. ברוך אתה עדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדורי. אומר המהר"ל, הדברים שאני אומר לכם הם מבוססים על המהר"ל. הוא לא בדיוק אומר את זה, אבל זה מבוסס. כאילו כל המערכה. הנקודה הספציפית הזאת זה ממש כתוב במערב. וישראל מקבלים עדנות של בורא עולם במה שהם מביאים את העומר אל השם יתברך. וזה שמביאים את העומר, הם מכריזים, יש אדון לעולם. יש בעל הבית, השם יתברך. כי זה עניין הבאת העומר. אם זה עניין הבאת העומר שאתה אומר, בורא עולם, אתה בעל הבית, אם הוא האדון, אז מה אנחנו? עבדיו, אנחנו שלו, שייכים לו. אם אנחנו שייכים לו, אם מישהו בא לגעת בנו, אז עם מי יש לו עסק? עם האדון. ביום הזה של הבאת העומר, המה נופל. שאלו, מה הקשר בין הבאת העומר לבין זה שהמן נתלה ביום הבאת העומר? וזה מה ש... והיא שעמדה להם בימי המן, כך אומר המדרש. בימי המן, מהגזרה של המן, עם ישראל ניצל בזכות העומר. כי כשאנחנו עומדים ומכריזים, אנחנו עבדים של בורא עולם, אז מי שמתעסק איתנו, מתעסק איתו, כי האדון לא נותן שיקחו לו את העבד. המן הגיע לקעת בנו, אז הוא נפל. זה הקשר. ולפיכך אמר כי מצוות העומר הוא שיצילם. ככה מסביר המהר"ל את המדרש הזה. בואו נתקדם עוד שלב. אמרנו, ספרתם לכם ממחורת השבת. מה זה מחורת השבת? אתם יודעים ששבת, אנחנו יודעים שזה היום השביעי בשבוע. יש יום ראשון, שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, שבת. שבת נקרא מועד, אבל איפה שמענו שמועד נקרא שבת? פסח נקרא שבת. וספרתם לכם ממחורת השבת. מה זה השבת פה? מחורת הפסח. למה התורה קרא לפסח שבת? ותדעו שמבחינה היסטורית הדבר הזה יצר טעות. הצדוקים שהם חלקו על חז"ל, הם באו ואמרו, מה פתאום? מצוות הבאת העומר זה תמיד ביום ראשון, ממחורת השבת. יש יום שבת למחורת שבת, מקריבים את העומר.
הם לא הסכימו עם הדבר הזה שחזל אמרו שמסורת בידם ששבת הכוונה היא פסח. אמרו שבת זה לא פסח, פסח זה לא שבת. ובאמת בבת שטחי, זה נשמע שהם צודקים. למה התורה קרה פה לפסח במילה שבת? לכן הצדוקים, מה שהם היו עושים, הם תמיד רצו שהעומר יוקרב ביום ראשון. אז הם היו שולחים מדי שקר, כדי שישקרו שהם ראו את הלבנה בחידושה, והם היו עושים את זה ביום שאם יקדשו את החודש, פסח יצא בשבת. כשפסח יצא בשבת, אז הבאת העומר תהיה ביום ראשון. וזה היה מזה הרבה בלגן מהדבר הזה, מהשקרים של הצדוקים. שהם ניסו לזייף את יום קידוש החודש, כדי שמצוות הבאת העומר תצא ביום שלפי חשבונם, כי אמרו זה תמיד זה שבת. יש הרבה הלכות, משניות על זה. למה באמת התורה קרא לזה שבת? מה התכוונה לקרוא לפסח שבת? יותר מזה גם שאלנו, למה אומרים שסופרים את העומר ממחרת השבת, מחרת הפסח? תגיד, ביום השישה עשר לחודש הראשון, לחודש ניסן. כמו כל מצווה שכתוב באיזה יום, היא לא כתוב אחרי איזה יום. מה זה ממחרת השבת? שבת בעניינה, פירוש המילה שבת זה שביטה. כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוקים לעשות. שישה ימים בורא עולם בורא את העולם. העולם שאנחנו רואים זה עולם שנברא בשישה ימים. ביום השביעי אלוקים עצר, הכתיב מנוחה על עצמו, כך כתוב בחז"ל. אמר, אני יותר לא בורא, בראתי דברים, עכשיו זה יהיה, מכאן והלאה כל זה נשאר. אין תוספת של דברים חדשים, מה שהיה הוא שיהיה. אין חדש תחת השמש, זה בריאה של שישה ימים. ביום השביעי שבת. זה שביטה מלעשות עולם. אבל יש עוד שביטה. העולם, כמו שאנחנו מכירים אותו, זה מה שנקרא חוקי הטבע. הטבע, כמו שכולנו מכירים אותו, מתנהל, עובד, יום ועוד יום. הטבע, כמו שאנחנו מכירים. מה קרה באירוע הגדול של יציאת מצרים? יציאת מצרים היא כל כולה הייתה ניסית. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. עם ישראל לא הזדקק לעשות שום דבר. לא להילחם במצרים, לא לעשות מחתרת, לא מרידה, לא הפגנות, שום דבר. פשוט אל תעשו כלום. בורא עולם אמר להם, אל תעשו כלום, הכל אני. עשרת המכות, וכל מכה מורכבת מכמה מכות, וכל הסיטואציה של יציאת מצרים הייתה שהטבע שבת. הטבע, כמו שהטבע מוכר, הפסיק לפעול בצורה מוכרת. נעשו דברים שהם למעלה מדרך הטבע. חוקיות הטבע הושבתה. עד שהחרטומים אמרו, אצבע אלוקים היא, פרעה אמר, השם הצדיק, ואני ועמי הרשעים, עד שבסוף הוא שחרר את עם ישראל, הוא נכנע. כי בורא עולם הראה שאין עולם, אין טבע. פסח זה שבת, לא שבת שבו בורא עולם הפסיק לברוא את העולם, אלא זה שבת שהשבית את העולם. העולם שבת, העולם כמו שהעולם היה מוכר, שבת. אנחנו הפכנו להיות לעם באיזה סיטואציה? בסיטואציה שהעולם שבת. בתוך מסגרת העולם הכללית לא היה לנו שום סיכוי, היינו עבדי פרעו. כדי להוציא אותנו, בורא עולם השבית את העולם. עצר את העולם. אבל זה ההיווצרות של עם ישראל. אבל בסופו של דבר, מכאן והלאה, החיים יהיו כאלה ששוב, אנחנו תחת במעטה של מערכת של טבע. כל הגלויות והגאולות שיבואו מכאן והלאה, חוץ מהמשיח שיהיה, הם כולם יהיו בתוך מסגרת הטבע. למשל, החשמונאים באו וניצחו את היוונים. זה היה נס גדול. אבל אתם תשמעו כל מיני אידיוטים שבאים ואומרים שהניצחון, סוד הניצחון היה צבא קטן וקומפקטי נגד צבא גדול כל מיני שטויות. כי כשיש דבר שהוא עטוף בטבע, תמיד יאמר האומר, היה פה משהו מחוכם בצורת ההתנהלות, צירופי מקרים, אבל לא אלוקים. הם יבואו ויכחישו. זה לא משנה שגם האידיוטים האלה מדליקים נרות חנוכה וחנוכה. אבל לפחות ברמת הרעיון, אבל הם כופרים בעובדה שזה היה נס. זה היה טבע. כתוב, כי מצאתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות. הגאולה האחרונה תהיה כמו הגאולה הראשונה. היא תהיה גאולה בפורמט של נס. הן גאלתי אתכם אחרית כראשית להיות לכם לאלוקים. הגאולה של האחרית היא תהיה כמו הראשית, כמו יציאת מצרים. לכן, מי שחושב שכדאי לאגור
מרבד קסמים ושרבית קסמים וכל מה שהיה. לא צריך, בשביל הגאולה זה לא צריך, זה אולי עד השתדלות, אבל הגאולה תבוא בלי זה. השם ילחם לכם ואתם תחרישון. ככה תהיה הגאולה האחרונה. אבל החיים עד הגאולה האחרונה הם תחת המסגרת הרגילה של טבע. צריכים לחיות בתוך עולם של טבע. בתוך עולם של טבע. היציאת מצרים זה אירוע חד פעמי. וספרתם לכם ממחרת השבת. אוקיי, יצאתם ממצרים. עכשיו צריכים להיכנס אל החיים האמיתיים ולחיות בהם. פה יש דבר חדש. מצוות העומר. מצוות העומר היא אומרת, כי תבואו אל הארץ. וקצרתם את קצירה. צריכים בסוף לחיות. במדבר היה להם מן וסלב וכל מה שהיה. לא עבדו שום דבר. היה צריך לעבוד. אבל כשנכנסים לארץ ישראל אחרי 40 שנה, צריכים להתחיל לחיות החיים. איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו, יש עבודה. איך חיים את החיים האלה? זו ספירת העומר. וספרתם לכם ממחרת השבת. החיים של שבת זה רק היה פסח. אבל אחרי פסח וכל המוסר השכל שיש ללמוד מפסח, וזה דיברנו בפסח, אוקיי, זה נגמר. עכשיו יש החיים עצמם. החיים עצמם זה בתוך הטבע. זה מצוות העומר. מצוות העומר שאומרת בתוך הטבע, אם אתה רוצה לחיות, לשרוד את עולם הטבע, תגיד שהטבע שייך לבורא עולם. נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. לא אני מביא את הלחם. אני עושה השתדלות, זה נראה שאני הלכתי וקניתי והבאתי. נכון, זה נראה ככה, אבל כל הזמן לראש תכניס. נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, זה בורא עולם, זה לא אנחנו. זו מצוות הבאת העומר. זה הדרך שבה צריכים לבוא לחיות. אז השבת זה תתווה בניסן. וספרתם לכם ממחרת השבת. אוקיי, כשתעברו את השבת, יצאתם ממצרים, עכשיו צריכים להתחיל לחיות עולם של טבע. איך חיים אותה? להתחיל לספור ספירה, זה ברית העומר. פה נכרת איתנו ברית העומר. שהברית הזאת, צורת החיים הזאת, בתוך עולם של טבע, היא תביא אותנו אל מתן תורה. עד למחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום. ובאמת, אתם רואים שנכנסים לארץ ישראל, המצווה הראשונה התלויה בארץ שהם קיימו הייתה מצוות הבאת העומר. כי הרי על המראה הם נכנסו, כן, בסוף אדר הם נכנסו לארץ ישראל, ואז הם מגיעים לפסח, עוד היה להם מן, אכלו עוד מהמן. המצווה הראשונה התלויה בארץ שהם קיימו הייתה הבאת העומר. כי הם הרי התחילו לאכול בכל המועד פסח, מהחיטה שגדלה בארץ ישראל, עשו מזה מצות. בפסח הם אכלו עוד מן, אבל מי הם מחורת הפסח אכלו? לחם הארץ, אכלו מצות, היו צריכים קמח. אבל אסור לאכול קמח, זה תבואה חדשה. המצווה הראשונה הייתה מצוות הבאת העומר. לארץ ישראל, לחיים של טבע, המצווה הפותחת זו מצוות העומר. כמו שחזל קוראים לה, ברית העומר. עם הברית הזאת זוכים לארץ ישראל. אם אתה קורא את ברית, אתה מקבל את הארץ הזו, ובארץ הזאת אתה יודע לקשור כל דבר לבורא עולם, אתה תזכה בארץ. אבל אם תיקח את הארץ הזאת ותעשה אותה כשאר ארצות, אני בכוחי עשיתי, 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 ואין בורא לעולם, אנחנו נאבד את הארץ. בזכות ברית העומר, זה מה שחזל אומרים, קיבלנו את ארץ ישראל. זה היה תחילת המדרש. אמר רבי יוחנן, אל תהי מצוות העומר קלה בעיניך. שעל ידי מצוות העומר זכה אברהם לרש את ארץ כנען. זה שכתוב, ונתתי לך ולזרעך אחריך, על מנת ואתה את בריתי תשמור. איזה זה? זה ברית העומר, מצוות העומר. המילה הזאת היא ברית, ברית העומר. מה זה ברית? מה זה ברית? אנחנו מוצאים, למשל, בהקשר של בעל ואישה, על האישה קוראים לה, כן, ברית נישואין. אשת בריתך. אדם שמתחתן הוא קורט ברית. יש כאן קריטת ברית. מה המשמעות של ברית? הרמב"ן אומר שפירוש המילה ברית זה מלשון בריאה. לברוא את העולם, לברוא דבר. ברית זה בעצם בריאה. מה הקשר בין ברית לבריאה? הוא אומר בריאה בנסמך, איך אומרים? בריאת. בריאת העולם, בנסמך, בריאת, קבל את תו. אז ברית, הוא אומר, זה בעצם קיצור של המילה בריאת. אמרת ברית, כאילו אמרת בריאת דבר חדש.
בריאה תמיד מבטא בריאה של דבר חדש. אדם נולד, איש או אישה, הוא אדם לעצמו, זו אישה לעצמה, היא גדלה. אל מי היא קשורה? אל מי הוא קשור? להורים שלו. מגיע איזשהו רגע בחיים, אומרת התורה, על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. יש דבר שהוא לא טבעי בדבר הזה, דבר שהוא לא כל כך הגיוני. שבן ובת, פתאום הם עוזבים את ההורים, זה איזשהו, כן, הורים מאוד שמחים להוביל ילד, בן או בת לחופה. אבל תמיד מתלווה לזה איזושהי תחושה כזו מוזרה, שפתאום הבת לא מספרת להורים, פתאום היא עברה חצתה את הקווים, הבן חצה את הקווים, פתאום הוא מצא, זה אנשים שהם לא הכירו אחד את השני. ואת ההורים, שזה בשר מבשרנו, פתאום הילדים מתנתקים. מי שאינו לא הגיע לשלב הזה, אבל הוא יודע את זה מעצמו, הוא עזב את ההורים שלו. איך זה קורה דבר כזה? על כן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו והיו לבשר אחד. באמת, במעמד הנישואין יש כאן כריתת ברית. נהיה פה דבר חדש, בריאה חדשה. עד עכשיו זה היו שניים, כל אחד לא קשור לשני. במעמד החופה הם הופכים להיות למשהו אחד חדש. הם כבר לא אותו בן או בת שגדלו בבית, זה משהו חדש. זה היה בן, זה הייתה בת. עכשיו זה בן או בת ביחד, בריאה חדשה, משהו חדש. זה נקרא ברית, אשת בריתך, ברית נישואין. בקיצור, ברית מבטא דבר חדש. ברית מילה. ברית מילה, אדם נולד, ברגע שההורים מלים את הבן שלהם, יש כאן בריאה חדשה, עכשיו זה יהודי. זה עבד השם. זה מציאות אחרת. זה יצור חדש בא לכאן. משהו חדש. זה לא עוד אדם בבריאה. משהו חדש. ברית העומר, זה אומר, אם עד שנכנסים לארץ ישראל ומקיימים את מצוות העומר, יש סדר עולמי. כי ששת ימים עשה השם את השמיים ואת הארץ. והעולם מתנהל כמו שהעולם מתנהל. אנחנו מכירים איך שהעולם מתנהל. לאדם שהוא יצור חדש, אדם שהוא נימול, עשה ברית מילה, ליהודי שהוא יצור חדש שלא קשור למערכת, היצור הזה כדי להיכנס למערכת זמן של בתוך העולם, זה מערכת זמן שקרא ברית העומר. אתה חי את החיים, אבל לא כמו שהעולם חי את החיים, אתה חי את זה אחרת. אתה חי את החיים כמו שהחיים, אבל תמיד אתה במחשבה, הכל זה הבורא, הכל זה הבורא. לא החיים את החיים. זה מערכת אחרת, זה חיים, זה אנחנו כמו בועה בתוך העולם, משהו חדש. הכניסה לארץ ישראל, מיציאת מצרים יוצאים, זה השבת. בו הושבת הטבע, זה הפסח. אבל אחרי זה יוצאים מזה, עוברים את זה. אוקיי, עכשיו צריכים להיכנס לחיים. איפה זה יהיה? כשיכנסו לארץ ישראל ויקריבו את העומר, מתחילים לחיות את החיים עצמם בארץ ישראל, שם זה המטרה, לשם צריך להגיע. המטרה היא לא להישאר במדבר אימן וסלב על עני הכבוד ובערה של מרים. זה לא חוכמה. החוכמה היא להיכנס לארץ, בלי מן, בלי סלב, לעבוד, וכל הזמן להגיד, זה לא אני זה הוא, זה לא אני זה הוא, לחיות כל הזמן בורא עולם. זה המטרה, לשם צריך להגיע. זה סדר זמן חדש, וזה כל שנה מחדש. אנחנו עושים פסח, בו אנחנו לומדים את כל המוסר השכל שיש ללמוד מיציאת מצרים, מהשבטת הטבע, ואחרי זה מיד מתחילים לספור עולם של טבע, ואיתו מקבלים תורה. זה ספירת העומר כל שנה. ברית העומר, יצירה חדשה. חיים של אנשים מזן אחר, יהודים, בתוך ארץ שהיא מזן אחר, ארץ ישראל. ואז מגיעים אל המציאות המושלמת, אל לוחות הברית. בריאה חדשה, עולם חדש. מקבלים את התורה. אדם שיודע, כן, אומל את עצמו, הוא יודע בתוך העולם לחיות הכל בורא עולם, הוא שווה לקבל את התורת השם, את ברית, את לוחות הברית. ככה מגיעים לחג השבועות. זה המהלך. דיברנו על זה, הבאנו את הפסוק על עשיו. על עשיו נאמר, כשהוא פגש את יעקב אבינו, יעקב שלח לו דורונות, מתנות, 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 מתנות. עשיו אמר לו, בוא, קח את המתנות, אני לא צריך את זה. אמר עשיו, אמר לו, אחי, תיקח את זה. למה? כי יש לי רב. ויאמר עשיו, יש לי רב. הרבה. לעשיו יש הרבה. זה עולם של ריבוי, דיברנו על זה הרבה ארוכה בשבוע שעבר.
הגמרא, כשהיא מביאה את הסיפור הזה עם המן ועם מרדכי באותו הלילה, הגמרא מביאה את המשפט שהמן אמר, אבל בנוסח קצת שונה. הוא אמר להם, קומו, ניצח הקומץ שלכם את הארבה שלי. אני הבאתי לאחשוורוש המון, הבאתי לו הרבה הרבה, 10,000 כיכר כסף. ואתם מה אתם מקריבים? קומץ. עשירית העיפה, זה הכמות של הקמח שמכינים. אבל מתוך זה, הכהן לוקח וקומץ. קמיצה זה אחת מהעבודות הקשות שהיה במקדש. הכהן לוקח חופן עם היד, ואז עם האגודל הוא מנקה מלמעלה, ועם הזרת הוא מנקה מלמטה, ורק מה שבתוך שלוש אצבעות, זה הכמות שאותם מקריבים. כמות קטנה. קומץ. שום דבר, כלום. אמר להם, הקומץ, המעט שלכם ניצח את ההרבה שלי. אם אצל עשיו תמיד כל דבר נתפס בהרבה, הרבה, כמויות, מסות, זה שווה, הרבה. זה עולם של ריבוי, עולם כמו שלא נכון לחיות אותו. אצל עם ישראל הריבוי לא, אנחנו אצל כמו יעקב אבינו. הוא אמר, יש לי קול, לא יש לי רב, יש לי קול. קול זה התייחסות שהיא אחרת. אדם שמרגיש שיש לו הכל, זה אני לא יודע אם יש לו הרבה או יש לו מעט. יכול להיות שיש לו מעט ובשבילו זה הכל, ויכול להיות שיש לו הרבה וזה הכל. אני לא יודע. כל לא מתייחס לכמויות. כל זה מתייחס לאיזושהי שלמות. אדם שכן, אצל עם ישראל, המצווה היא, והבאתם את ראשית קצירכם על הכהן. תביא לכהן קצת, לא צריך להביא הרבה, קצת. אבל הקצת הזה בעצם יודע לחבר את כל מה שיש בעולם לנקודה אחת. נותן לחם לכל בשר, כי לעולם חזו. קומץ. אמר רבי יוחנן, משום רבי אלעזר ברבי שמעון, כל מקום שאתה מוצא דבריו של רבי אליעזר, בנו של רבי יוסי הגלילי באגדה, עשה אוזנך כאפר כסת. בוא תקשיב. לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם, ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. בתורה כתוב את זה. שרבי אומר לעם ישראל, לא מרובכם מכל העמים חשק השם בחר, ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. אלוקים לא בוחר בכם כי אתם הרבה. הוא בחר בכם כי אתם קצת. מה הוא בא כאן להגיד משה רבינו? הוא בא להגיד לעם ישראל שאולי הם לא יודעים לספור, אולי הם לא יודעים כמה אנשים יש בעולם, כדאי שתדעו שאתם קצת ולא הרבה. הרי הם ידעו שהם קצת. יש מלא גויים בעולם. יהודים תמיד זה קצת. אנחנו מיעוט, מיעוט קטן. מה משה רבנו בא להגיד? לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, חושקני בכם. אני רוצה את עם ישראל, שאפילו בשעה שאני משפיע לכם גדולה, אתם ממעטים עצמכם לפניי. אתם יודעים להיות כמו קומץ, להמעיט, לתת דווקא את הגדולה לבורא עולם. בורא עולם נותן שפע לאדם, נותן לו מגדל את האדם. אדם מרגיש, וואו, אני ואפסי עוד. תיזהר. תמיד את הגדולה תיתן לבורא עולם. אתה אומר, בורא עולם מנהל את העולם, אתה שווה לקבל גדולה. אבל אם אתה מקבל גדולה ואתה לוקח את הגדולה לעצמך, אתה לא שווה אותה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לישראל, חושקני בכם שאפילו בשעה שאני משפיע לכם גדולה, אתם ממעטים עצמכם לפניי. נתתי גדולה לאברהם, אבינו. אמר לפניי ואנוכי עפר ואפר. הגויים באו והמליכו את אברהם, אבינו להיות מלך עליהם. הקדוש ברוך הוא אמר לו, אתה אברהם, אב המון גויים. הגויים אמרו לו, נשיא אלוקים אתה בתוכנו. הכתירו אותו למלך על כל העולם. אברהם אומר, אנוכי עפר ואפר. למשה ואהרון נתן גדולה. זה מלך, זה כהן גדול. מה אומר משה רבינו? ונחנו מה? מה אנחנו? לדוד אמר, לדוד נתן גדולה, עשה אותו למלך. אמר דוד, אנוכי תולעת ולא איש. אני כלום. אבל עובדי כוכבים אינו כן. נתתי גדולה לנמרוד, להיות מלך על כל העולם. ישר אמר, הווה, נבנה לנו עיר, מגדל, נלחם בהשם. פרעו אמר, מי השם אשר ישמע בקולו. סנחריב אמר, מי בכל אלוהי הארצות, לנבוכדנצר, העלה על בומותיה, וכן זה הסדר, המדרש מביא. גויים שהם גדלו, אבל במקום להודות לבורא עולם על מה שנתן להם, הם מרדו בבורא עולם. לא מרובכם מכל העמים חשק השם בכם. בורא עולם לא הולך למי שמגדל את עצמו, אלא למי שיודע לייחס את הגדולה לבורא עולם. חושקני בכם שאני מגדל אתכם ואתם ממעטים עצמכם לפניי. עובדים את השם.
וזה לא משנה כמה יש לבן אדם, הרבה או קצת, הוא תמיד יודע להגיד הכל מהשם. נותן לחם, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. לא יודע אם פעם שמתם לב, אבל תבדקו בקטע הזה של אשרי יושב ביתך, תהילה לדוד. כמה פעמים המילה כל חוזרת שם? המון פעמים. המון פעמים. כל, זה הנושא שזה בשבוע שעבר דיברנו עליו בארוכה. לא בגבורת הסוס יחפץ, לא בשוקי האיש ירצה. הקדוש ברוך הוא לא צריך את הגבורה שלנו, ולא, זה לא עושה רושם. גויים מתרשמים מכוח. אנחנו לא מכוח. רוצה השם את יראיו, את המייחלים לחסדו. גם אם אתה גיבור, אבל אתה, השם רוצה, יעזור לך, לא אם תהיה גיבור. גם אם אתה גיבור, אתה תמיד זקוק למה? למייחלים לחסדו, לדעת שכל מה שאתה מצליח לעשות, בין אם אתה גדול, בין אם אתה קטן, זה רק בחסדו של בורא עולם. את זה השם רוצה. רוצה השם את יראיו ואת המייחלים לחסדו. אדם תמיד צריך להישאר עם התנועה הזאת, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, להתפלל להשם, ולא משנה כמה יש לו, אם יש לו, אם אין לו. תמיד את הגדולה לתת לבורא עולם. אתה נותן את הגדולה לבורא עולם, אתה שווה לקבל גדולה. הפשטני הזה אומרים חז"ל, כן? זה רש"י בחומש. נכנסו גמליו טעונים פשטן. היה גמל, מלא טעון פשטן, ערימות ענקיות. הפחמי, עמד שם אחד שיש לו חנות של פחמים. תמה, אנה ייכנס כל הפשטן הזה? מה זה הערימות האלה? לאיפה זה כל זה ייכנס? היה פיקח אחד משיב לו. ניצוץ אחד קטן יוצא ממפוח שלך, שורף את כולו. מה אתה מתלהב מהכמות? אתה פחמי, ניצוץ אחד קטן, הכל נשרף, מאכלות אש, לא יישאר כלום. כך יעקב ראה את כל האלופים הכתובים למעלה אצל עשיו, אלוף זה, אלוף זה, אלוף זה. תמה ואמר, מי יכול לכבוש את כולם? מי יכול להתגבר על הדבר הזה? מה כתיב למטה? אלה תולדות יעקב יוסף, והיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה ובית עשיו לקש. אנחנו לא מתפעלים מהכמויות, ערימות של גויים, לא ברובכם מכל העמים, חשב השם בכם. ויבחר בכם, כי אתם המעט מכל העמים. אתם לא צריכים ניצוץ קטן, שורף פשטן גדול. כל הגויים זה כמו פשטן. מה, אבל זה אימפריות, זה עוצמה. אנחנו שכבר חיים בקצה השני של ההיסטוריה, איפה כל האימפריות? אינם. במוזיאונים יש ארכיאולוגיה, אז לומדים עליהם קצת. שיעורי היסטוריה. הם אינם, אין להם השפעה בכלל. אבל אנחנו קיימים. אותו מעט, אותו קומץ, קיים. ועכשיו אני אביא לכם את הקטע השלישי מהמדרש. הקטע הראשון אומר לנו המדרש, ארץ ישראל בזכות העומר. בימי המן ניצלו בזכות העומר. אומר המדרש, יש עוד משהו בזכות העומר. וזה הנושא שלנו. אמר רבי אבאו, ברבי סימון ורבי יהושע בן לוי, היא שעמדה להם בימי גדעון, גדעון, ספר שופטים, שנאמר ויבוא גדעון והנה איש מספר לרעהו חלום ויאמר הנה חלום חלמתי והנה צלי לחם שעורים. מה זה צלי לחם שעורים? זה חתיכת לחם שעורים, עוד רגע נקרא מה זה היה בדיוק. בזכות מה ניצלו בימי גדעון? אומרים חז"ל, רבנן אמרי, ובזכות מה ניצלו? בזכות לחם שעורים. ואיזו זו? זו מצוות העומר. מצוות העומר הצילה אותם. מה היה שם אצל גדעון? נקרא לכם תקציר. אני אקרא לכם מספר שופטים, פרק ו', ז' וח', אבל לא את הכל כמובן, פסוקים בודדים. ויעשו בני ישראל הרע בעיני השם, ויתנם השם ביד מדיין 7 שנים. מדיין השתלטה על ארץ ישראל, 7 שנים שלטו פה. ותעז יד מדיין על ישראל מפני מדיין, עשו להם בני ישראל את המנהרות אשר בהרים, ואת המערות ואת המצדות. מרוב הלחץ שהיה מהמדיינים, עם ישראל עשו מנהרות, מערות ומצדות. התחבאו בחורים, אי אפשר היה לחיות בארץ. והיה עם זרע ישראל, אנשים היו זורעים כדי להיש להם מה לאכול. ועלה מדיין ועמלק ובני קדם ועלו עליו, ויחנו עליהם, וישחיתו את יבול הארץ. ולא ישאירו מחיה בישראל ושה ושור וחמור. הם היו שובים, שודדים הכל, לא משאירים משהו לאכול לאנשים שגרו כאן. כי הם ומקניהם יעלו ואוהליהם, ובאו כדי הרבה לרוב, ולהם ולגמליהם אין מספר, ויבואו בארץ לשחטה. הם השחיתו כל מה שהיה בארץ.
וידל ישראל מאוד, וידל, עם ישראל נהיה דל, זכרו את המילה הזאת, אנחנו מדברים עכשיו על המעט ועל הרבה, וידל ישראל. ויעשו בני ישראל הרע בעיני השם, ויתנם השם ביד מדיין. עם ישראל קיבלו את ארץ ישראל, את כל הטוב שבעולם, אבל במקום לתת את הגדולה לבורא עולם, הם לקחו את הגדולה לעצמם, הם עשו הרע בעיני השם. התוצאה היא וידל ישראל. הם נהיו דלים. הקטין אותם. ויזכו בני ישראל על השם. הקדוש ברוך הוא נותן לעם ישראל את כל הטוב שבעולם. כמו אבא שרוצה שכל הטוב יהיה לבן שלו. והוא נותן לו ונותן לו ונותן לו. אבל האבא רוצה שהבן, בזכות כל הטוב, יהיה לו קשר עם האבא. מה קורה כשהבן לוקח את כל הטוב ובגלל הטוב הזה הוא מתנתק מהאבא? האבא אומר לו, אם הטוב שאני נותן לך גורם לך להתנתק ממני, אז הטוב הזה הוא רע. אני אקח את זה ממך. אתה תחזור אליי. ויעיד על ישראל מאוד מפני מדיין, ויזכו בני ישראל על השם. זאת אומרת, העולם, בכל מה שקשור לעם ישראל, תמיד, תמיד, תמיד אנחנו נהיה בקשר עם בורא עולם. או בזכות הטוב שנקבל, ואם מתוך הטוב אנחנו לא יודעים לעבוד את השם, אז הוא לוקח לנו את הטוב, ואז מהצרות אנחנו חוזרים על הקדוש ברוך הוא. אבל תמיד אנחנו נהיה עם הקדוש ברוך הוא. הוא נשבע לאבותינו. אני תמיד אשמור אותם בקשר איתי. אני אף פעם לא אעזוב אותם. בטוב, מצוין. הטוב יערוס אותם, אני אקח להם את הטוב. יהיה להם קשה, הם גם יבואו, יחזרו אליי. ויבוא מלאך השם וישב תחת האלה אשר באופרה אשר ליואש אבי העזרי, וגדעון בנו חובד חיטים בגת להניס מפני מדיין. גדעון. גדעון הבן של יואש אבי העזרי. הוא היה חובד חיטים בגת. גת זה איפה שדורכים ענבים, לא חיטים. הוא עשה את זה בגת כדי להבריח. לפני שהמדיינים יבואו ויקחו לו את זה. להניס מפני מדיין. וירא אליו מלאך השם ויאמר אליו, השם עמך גיבור החיל. מגיע אליו מלאך ואומר לו, השם עמך גיבור, אתה גיבור, השם עמך, מלאך. אם היה מגיע מלאך ואומר לאחד מאיתנו, השם עמך גיבור החיל, היינו באורות. היינו באורות, זהו, מסודר. מלאך אומר לי, השם עמך גיבור. ויאמר אליו גדעון, בי אדוני, ויש השם עמנו? ולמה מצאתנו כל זאת? הוא אומר לו, השם עמך, אלוקים איתך. אז הוא אומר לו, אלוקים איתנו? גדעון אומר לו, מה אדוני המלאך, אני שמעתי טוב מה שאתה אומר, אלוקים איתנו? ואומר אליו גדעון, בי אדוני, ויש השם עמנו? ולמה מצאתנו כל זאת? איך קורה לנו כזה, וכאלה אסונות, איך קורה פה בעם ישראל? והיה כל נפלאותיו אשר סיפרו לנו אבותינו לאמור, הלא ממצרים אל לנו השם. אבותינו סיפרו לנו, אבא שלי אמר לי, ממצרים אלינו השם, ואתה נטשנו השם ויתננו בכף מדיין, ואתה אומר לי, השם עמך, השם לא איתנו, אנחנו עבודים פה, אנחנו לבד. אומר רשי על המקום. פסח היה. חובת חיטים בגת, זה היה ביום מחורת הפסח, זה חג הפסח, והיה בכל המועד, בחג אסור לעשות את זה, יום טוב. למחורת החג, א' בכל המועד. פסח היה, אמר לו גדעון, אומר למלאך, אמש יקרני אבא את ההלל. אמר לו, אתמול היה ליל הסדר. בליל הסדר קוראים את ההלל. ושמעתיו שהיה אומר, בצאת ישראל ממצרים, נכון? לפני כוס שני, אנחנו, יש כוס ראשון קידוש, מתחילים את האגדה, מתחילים את ההלל, והקטע האחרון לפני הכוס שני זה בצאת ישראל ממצרים, בית יעקב מהמלואז. אמר לו, אתמול אבא קרא, סיפר לי סיפור יציאת מצרים, איזה ניסים היה שמה, ביציאת הידי, ואתה נטשנו. אבל עכשיו אין שום ניסים, תראה מה שקורה פה בארץ. המדיינים הורגים אותנו. והוא אומר לו, אם צדיקים היו אבותינו, אם אלה אבותינו שם במצרים היו צדיקים, יעשה לנו בזכותם. הם צדיקים, אנחנו רשעים, בסדר, אז בזכותם שיציל אותנו. ואם רשעים היו, אם אבותינו היו רשעים, כמו שאנחנו רשעים, כשם שעשה להם נפלאותיו חינם, כן יעשה לנו, והיה נפלאותיו. אמרו לו, גדעון, אני לא מבין. אתה אומר לי, השם ממך? השם לא איתנו. אבא שלי סיפר לי איזה ניסים היה ביציאת מצרים. אם אבותינו היו צדיקים, שיעשה לנו בזכותם. כמו שעשה להם, יעשה לנו. אם היו רשעים, כמו שאנחנו רשעים, ובכל אופן הוא עשה להם, אז שיעשה גם לנו, מה ההבדל?
אתה נטשנו. ויפן אליו השם ויאמר, לך בכוחך זה והושעת את ישראל מכף מדיין, הלא שלחתיך. ויאמר אליו, בי השם, במה הושע את ישראל? הנה אלפי הדל במנשה, ואנוכי הצעיר בבית אבי. המלאך אומר לו, השם ממך גיבור החיל, אתה גיבור. מה אומר לו, גדעון? אני דל, אלפי הדל באלפי מנשה, מה אני כלום? אני צעיר, אני כלום. מקטין את עצמו, מקטין את עצמו. ואומר אליו השם, כי אהיה עמך, והקיטה את מדיין כאיש אחד. אל תסתכל כמה הם וכמה אתה. אני איתך. אם אני איתך, כל המדיינים זה כמו איש אחד. על אחד אתה יכול לגבור, אין בשום בעיה. וכל מדיין והמלך, אני מדלג, כן? וכל מדיין והמלך ובני קדם נאספו יחדיו ויעברו ויחנו בעמק ישראל. ורוח השם לבשה את גדעון ויתקע בשופר ויזעק אבי עזר אחריו ומלאכים שלח בכל מאשה ויזעק גם הוא אחריו ומלאכים שלח באשר ובזבולון ובנפתלי שבטים קרה ויעלו כולם עולים למלחמה עם רב באים להילחם לעזרת גדעון ואומר השם אל גדעון רב העם אשר איתך עמך יותר מדי הרבה אנשים כמה חיילים הבאת יותר מדי ואומר השם אל גדעון, רב העם אשר איתך מתיתי את מדיין בידם. מה הבעיה? שיהיה הרבה חיילים. ככה לכל חייל פחות עבודה. פן, התפאר עלי ישראל אמור ידי הושיע לי. אתה מביא כל כך הרבה חיילים, עם ישראל ינצח, עם ישראל יגיד זה לא אלוקים, יגיד שזה אנחנו. כל המטרה היא לבוא אל השם, לגלות שבורא עולם מנהל את העולם. ועתה קרנה באוזני העם לאמור, מי ירא וחרד, ישוב ויצפור מהר גלעד. תגיד לכל האנשים, מי שמפחד, שיחזור הביתה, לא צריך אותו. וישב מן העם 22 אלף ועשרת אלפים נשארו. 22 אלף איש, אמרו, אנחנו מפחדים באמת. שחרר אותם, קיבלו שחרור, לך הביתה. כמה נשארו? 10,000. והיום אומר השם אל גדעון, עוד העם רב, זה עדיין יותר מדי, 10,000 זה יותר מדי. הורד אותם אל המים ויצרפנו לך שם, והיה אשר אומר אליך זה ילך איתך, הוא ילך איתך, ואת השאר תחזיר. לא צריך גם 10,000. תאמר השם אל גדעון, כל אשר ילוק בלשונו מן המים, כאשר ילוק הכלב, תציג אותו לבד, וכל אשר יכרע על ברכיו לשתות, בצד השני, ואם מספר המלקקים בידם אל פיהם 300 איש. אמר לו, תבדוק אותם במים, שים את אלה בצד אחד, כמה עברו את המבחן בהצלחה? 300 איש. ויאמר השם אל גדעון, ב300 האיש המלקקים הושיע אתכם ונתתי את מדיין בידיך. זה ה300 איש האלה, אלה אלו. כל השאר לא צריך, רק 300 איש. ויהי בלילה הוא ואומר אליו השם, קום רד במחנה כי נתתיו בידיך. באותו לילה אמר לו השם, עכשיו הזמן להילחם. ואם ירא אתה לרדת, אם אתה מפחד, אתה אומר, אני לא יודע אם אני אצליח וזה. רד אתה ופורה נערך אל המחנה. לך אתה, קח את הנער שלך, אתה עוזר. לך איתו ביחד, לכו למחנה מדיין, תקשיב מה הם מדברים. ושמעת מה ידברו, ואחר, אחרי שתשמע אותם, תחזק נידיך וירדת במחנה. אל תדאג, לך תקשיב מה הם מדברים, ואז, אחרי שתשמע, אתה כבר תהיה בטוח. וירד הוא ופורה נערו אל קצה החמושים אשר במחנה. ומדיין ועמלק וכל בני קדם, 3 ימים, מדיין, עמלק בני קדם, נופלים בעמק כארבה לרוב, ולגמליהם אין מספר. כחול שעל שפת הים לרוב, מלא מלא אנשים, אפשר לספור אותם בכלל. כמה עומדים להילחם איתם? 300 איש. ויבוא גדעון, והנה איש מספר לרעהו חלום. הוא שומע בן אדם, מספר חלום לחבר שלו. חייל מדייני. אמרו לו, אני תשאל, חלמתי חלום, אני בהלם. ויאמר, הנה חלום חלמתי, והנה אצלי לחם שעורים מתהפך במחנה מדיין. זה הפסוק שהמדרש שלי. אני רואה אצלי לחם סום, חתיכת לחם מסעורים, מתהפך, מסתובב, מתעופף. ויבוא עד האוהל ויקהו, ויפול ויהפכנו למעלה ונפל האוהל. הלחם הזה נתקע באוהל שלנו והפך את האוהל. ויען ראהו ויאמר, אין זאת בלתי עם חרב גדעון בן יואש איש ישראל. נתן האלוקים בידו את מדיין ואת כל המחנה. אומר לו החבר, הוא שחלם, תשמע... החלום הזה אומר שגדעון ינצח, אנחנו פה נפסיד. ויהי כשמוע גדעון את מספר החלום ואת מספר החלום ואת שברו,
וישתחו וישב אל מחנה ישראל, ואמר, קומו כי נתן השם בידכם את מחנה מדיין. ועיד על ישראל, אלפי הדל במנשה, אנוכי הצעיר בבית אבי, השם ממך גיבור החיל. כל מדיין בידך כאיש אחד. אם אתה יודע לתת גדולה לבורא עולם, גדני כלום, הכל זה אתה, היה נפלאותיו. אם אבותינו היו צדיקים, שיעשה לנו בזכותם. היו רשעים כמו שעשה להם בחינם, מי בורא עולם שיעשה גם לנו, הכל הוא. אתה יודע לחבר נכון, לתפוס את המציאות נכון, השם ממך גיבור החיל. אל תביא צבא גדול, תביא צבא קטן. קומץ! מה הוא ראה? צלי לחם שעורים. אמר רבי אבאו ורבי יוסימון ורבי יושע בן לוי, היא שעמדה להם בימי גדעון. רבנן אמרי, בזכות מה ניצולו? בזכות לחם שעורים ואיזו זו מצוות העומר. מצוות העומר שיודעת מסעדות שלמים מלאים תבועה בכל ארץ ישראל, לקחת קומץ קטן. קומץ קטן, אבל בקומץ הזה לעמוד ולהזכיר ולהגיד ולהודות, זה הכל בורא עולם. נותן לחם לאכול בשר כי לעולם חסדו. כי הארץ, כן, אומר משה רבינו, אשר אתה בא שמה לרשתה, לא כארץ מצרים היא, אשר יצאתה משם, אשר תזרע את זרעך והשקית ברגלך כגן הירק. בארץ מצרים, אני לא זורם כל הזמן, כל השנה הוא זורם. כל מי שיושב באגן היקבות של הנילוס, אין לו מה להתפלל, כל היום יש מים, כל הזמן יש מים, כל הזמן. זה מצרים, אבל הארץ אשר אתם עוברים שמה לרשתה, ארץ שרים ובקעות, למטר השמיים תשתה מים. אתה כל הזמן צריך קשר עם בורא עולם, להתפלל שירת גשם, שירת גשם, שירת גשם, שירת בכמות הראויה, בזמן הנכון, במקום הנכון. ארץ אשר השם אלוקיך דורש אותה תמיד עיני השם אלוקיך בה מראשית שנה ועד אחרית שנה. זה מסגרת עולם אחר, מסגרת עולם אחרת. ברית העומר, ספרתם לכם עם אחורת השבת. ברית העומר קיבלנו את ארץ ישראל. ברית העומר ניצלנו מהמן, ברית העומר ניצלנו בימי גדעון. ברית העומר זה הברית שהיא נותנת לנו את התפיסה הנכונה של החיים. עם זה, ברית העומר סופרים עוד יום ועוד יום, שכל יום מה שעובר עליי, אני אומר, הכל, הכל זה בורא עולם. אם אתה תהיה שווה את ספירת העומר, את ברית העומר, אתה תהיה שווה את זה, אתה מגיע למתן תורה, אתה תקבל, תקבל את לוחות הברית. זה הולך ביחד. זה התקופה שאנחנו עסוקים בה עכשיו. תקופה שהיא גדולה מאוד. ימים גדולים מאוד. זה ימים שבהם אנחנו יצאנו ממצרים, וספרתם לכם ממחורת השבת. פסח זה היה השבתה של הטבע. שם ראינו את בורא עולם. ועכשיו החוכמה היא לראות את בורא עולם בלי שהוא מראה את עצמו דרך הטבע. וספרתם לכם עם אחורת השבת, מיום אביאכם את עומר התנובה, שבע שבתות תמימות תהיינה. עד עם אחורת השבת השביעית תספרו 50 יום. ב-50, יום ה-50 אמרנו, 50 זה כל, הכל שלכם.